אז בואו באמת נגיד ערב טוב לפאנל הראשון שלנו, לחברים הראשונים שנמצאים נמצאים כאן. ערב טוב לחבר כנסת אמיר אוחנה מהליכוד. טוב, שבת שלום. ערב טוב לחברת כנסת איילת ורבין נחמיאס, נחמיאס ורבין, נאמר מעבודה. מעבודה? מפלגת העבודה? כן, חוזרים למקורות. לא, כן, התרגלנו להגיד מחנה ציוני, אבל מה לעשות, מה לעשות. צריך לשנות את הנוסח עכשיו. שורשים אבל הם השורשים. אנחנו מאימונים עכשיו לעניין הזה, בסדר? ולרפי סמית, שלום גם לך. שלום רב. אז אולי נתחיל איתך, חבר כנסת אמיר אוחנה, אם דיברנו על עמונה, אתה רוצה להגיב לגבי העניין הזה? זה נראה לך טיפול נכון? נמצא שם ג' נו, מה? עזבו שם ג' חבר'ה, זה מזכיר צבאי של ראש הממשלה, זה תת אלוף, זה לא שם ג' כן? ואני חושב שזה לא תקין שראש הממשלה מורה, מעביר הנחיה והיא לא עוברת לצבא. מישהו יכול לחלוק על זה? לא. לא, אז תודה. לא, אבל הוא בכל מקרה מושך את המזקץ לתוך ההחלטות הפוליטיות שלו. תראו, נתניהו אשם בכל דבר. לא, לא בכל דבר, אבל זה נראה מוזר. השאלה אם זה נכון שצריך להחליט ההחלטה הזו. זו לא השאלה. אני שואל, השאלה שלי. השאלה היא גם שאלה של עיתוי, אתה יודע. צריך לפנות כל דבר שאיננו חוקי, אבל לפעמים מסדירים. מה חוקי? לפעמים, לפעמים. למה עיתוי לא בגלל הבחירות? אני לא יודע, אני לא יודע למה נתניהו הורה שלא לפנות. בסדר, אבל העובדה היא... אני יודע, אבל אתה... אני באמת לא יודע. אני באמת לא יודע, כי לא ביררתי. מה לעשות? לא ביררתי. אני יודע שניתנה הוראה, הרמטכ"ל בדק את זה, מצא שאכן ניתנה הוראה, היא לא הועברה לצבא על ידי המזכיר הצבאי. תקלה. כן, זה נכון שראש הממשלה ייתן הוראה מהסוג הזה? תראי, קודם כל, אני... ראש הממשלה נותן הוראות מכל מיני סוגים. לצבא ראש הממשלה... פשוט, רגע. אין ויכוח. אגב, הוא גם שר הביטחון, צריך להזכיר. ראש הממשלה ושר הביטחון. בסדר, הנה, תראה, אני אפילו קצת עזרתי לך בפריימריז. לא, אבל... אבל... איילת, לא הכל פריימריז. אני מצטט חברה יקרה שלי. אבל... כן, הכל פריימריז. לא, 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 לא. בכל מקרה ראש הממשלה גורר את הצבא לטעמי לתוך ההחלטות הפוליטיות שלו. הוא עשה את זה בעיניי כשהוא שלח את ראש המל"ל לפני חודש וחצי לביתו של הרב דרוקמן כדי שישכנע את מי שהיו אז בבית היהודי, נפתלי בנט ואיילת שקד, לא לצאת מהממשלה. הוא עשה את זה עכשיו בזה שהוא החליט להעביר פתאום הוראה, אחרי שכבר הוחלט על הפינוי של עמונה, הוא החליט להעביר הוראה דרך המזכיר הצבאי, שזאת הדרך המקובלת להעביר הוראות מהסוג הזה, אין בעיה עם זה. אבל הוא גורר אותו, וכן, אמיר, גם לראש הממשלה יש ש"ג, זה פשוט עניין של דרגות. אצלו ש"ג הוא תת אלוף, אין מה לעשות. כן. זאת התנהלות לא ראויה. תסכים איתי שיש סוג של בעלת... שנייה, אני רוצה להבין מהי ההתנהלות הלא ראויה. שמורים לצבא באמצעות המזכיר הצבאי, על זה הסכמנו שזה תקין, נכון? שהוא גורר את הצבא להחלטות הפוליטיות שלו. כי לא נוח לפינוי של עמונה בעיתוי הזה. בוא נגיד את האמת. יש הרבה מרכיבים. אני באמת, אתם מתקילים אותי בדבר שלא חקרתי אותו. לא חקרתי למה ראש הממשלה הורה לעשות את זה בעיתוי כזה ולא בעיתוי אחר. אבל העובדה היא שראש הממשלה ושר הביטחון... ושר הביטחון מורה לצבא מה לעשות, הצבא מה לעשות כפוף לדרג המדיני, כך צריך להיות במדינה מתוקנת, כך צריך להיות בדמוקרטיה, וההוראה הזו לא עברה, וזה תקלה. זה היה שקיל, אם אתה מזכיר דמוקרטיה, אם אתה מזכיר דמוקרטיה ומדינה מתוקנת, היום דיברת על הדברים של שי ניצן, שדיבר בנושא חקירות נתניהו, התבטאת די בקיצוניות בעניין. מה אמרת כל כך קיצוני? לא, לא, סתם, משפטיסטן, שזה מונח חדש. שעה טובה, כמו שהוא. לא חדש, לא חדש. אני לא שמעתי אותו ממך. כבר אמרתי אותו בעבר, באחת משבתות התרבות, זה זכה לכותרות. באמת? הרעיון הוא כזה, אנחנו צריכים להיזהר פן נהפוך למשפטיסטן. זו הייתה העזרה. מכיוון שאנחנו מדינת חוק, אנחנו לא מדינת שלטון החוק. אנחנו מדינת שלטון החוק, לא מדינת שלטון המשפטנים. זו הנקודה. וכאשר יועץ משפטי אומר, אנחנו נחליט מהו החוק, מכיוון שהוא אומר, החוק נתון לפרשנות, הוא צודק אגב, החוק נתון לפרשנות, השאלה היא מי מפרש. ומכיוון שלכל חוק ולכל יוזמה יכולים להימצא שני משפטנים לפחות, שיטענו בלהט ובאידיאולוגיה את שני הטיעונים הנגדיים, אז אני חושב, ודיברנו על זה בהקשר של חוק היועמ"שים, שהשר, שהוא נבחר הציבור, שהוא משרת את הציבור ויבוא לבקש את אמונו מחדש, הוא צריך לבחור את היועץ המשפטי שלו, זה חוק היועמ"שים. וצריך היועמ"ש בשורה התחתונה, תגיד, לפרסם לדעתך את המסקנות חודש וחצי, חודשיים לפני הבחירות? היועץ המשפטי יכול לקבל אחת משתי החלטות. או לא להגיש כתב אישום. זו החלטה סופית שאין מעליה. החלטה סופית. או שיש מקום... אפשר להגיש בג"ץ נגד... על הכל דבר אפשר להגיש בג"ץ. אני מתכוון, מבחינת היועמ"ש זו החלטה סופית. או... שהוא מחליט שאולי יש מקום להגיש כתב אישום, אבל הוא מאפשר שימוע. כן. אגב, זה חובה. השימוע הוא חובה. סעיף 60א לחוק. סעיף 60א לחוק סדר הדין הפלילי. לא, בכל מקרה של כל אזרח. השאלה מה חשוב לדעת שימוע לכל אזרח. נושא תפקיד ציבורי. סעיף שימוע לכל אזרח.
לא תמיד זה שימוע בעל פה, לפעמים זה שימוע בכתב. לא חשוב, לא, זה לא האיש. השאלה כמה זה דחוף לדעתך... עסקתי במשפט פלילי, 10 שנים, אפשר לסמוך עליי בעניין. השאלה כמה זה דחוף לדעתך, שהיועץ המשפטי לממשלה יגיש את התשובה שלה? לא, עוד לא הספקתי. מה שההחלטה הזו אומרת, זה שלראשונה נתניהו או מי מבאי כוחו מקבלים לידיהם נייר מחומר החקירה, לא קיבלו עד כה כלום. עכשיו זה לא נייר, זה ארגזים. תחשבי שרק לצלם ולהעתיק, ולקלסר ולסווג ולמיין וללמוד ולאבד, זה עניין של שבועות ארוכים. זאת אומרת שההחלטה על שימוע היא רק החלטת ביניים. יש עוד מאחוריה את השימוע שצריך לעשות ולשמוע את הצד של הנאשם. את זה לא יספיקו לעשות לפני הבחירות. אבל זה 3 שנים. אז להגיד, אני פותח עכשיו 3 שנים שהוא לא ראה נייר. שהוא לא ראה נייר אחד. לא, אתה יודע שזה לא נכון. זה נכון, זה נכון. לא, זה לא נכון. כי אתה יודע, סליחה, בחקירות, אני לא עסקתי במשפט פלילי. מתיחים בפני הנחקר מה שרוצים. לא מתיחים, רגע. בחקירות, שנייה, אמיר. בחקירות מציגים ראיות. לא חייבים. קשה לי להאמין שבחקירות של ראש הממשלה לא הציגו בפניו עדויות משלושה, לפחות אם אני זוכרת נכון, אולי יותר, שלושה עדי מפתח שהם עדי מדינה היום, שהציגו בפניו ניירות. אתה יודע, אמיר, שיש פה, שנייה אחת. יש סיבה למה מעבירים חומר חקירה? רגע, אבל יש פה, אני לא מתווכחת איתך על החשיבות של חומר חקירה, ויכול להיות שיש בו המון המון דברים שאנחנו עוד נדהם אתם אולי לרעה, ואנחנו כנראה לא לטובה, חס וחלילה, ראש ממשלה גם שלי. נדהמים לטובה. לרעה, אבל אני אומר, רק במקרה של חיים כץ, אנחנו לא יודעים או שאנחנו כן יודעים. תראו, השר חיים כץ, אתמול ניתנה החלטה בעניין התיק תעשייה אווירית. היועץ המשפטי בהתחלה סבר שיש מקום להגיש תו אישום, עשה לו שימוע, שמע את טענותיו, החליט בסופו של דבר אין להגיש תו אישום. זו ההחלטה בעניין הזה. שימוע צריך לשמוע בנפש חפצה. יפה. זה הקלאסיקה. אבל כשאתה מודיע... אני אחמצתי את זה, הודיע שלא מגיש. כן, כן. אני שמחה בשביל השר כץ. בתיק טס. אני שמחה בשבילו. מה שנושא, אבל... שמחה בשבילו בעניין. לא, וגם מבקר המדינה נתן לו בראש השבוע לחיים כץ. גם את זה צריך לשמוע. שמה? מבקר המדינה נתן לו בראש לחיים כץ השבוע. לא משנה, אבל כתב אישום זה כתב אישום. השאלה אם זה לא זכות הציבור לדעת. איפה הדברים עומדים פחות או יותר? אילו החקירה הייתה מתנהלת... האם זה יורד מחשקים, באפלה, תחת איפול תקשורתי. איך אפשר לנהל חקירות נגד ראש ממשלה? הייתי אומר מילא. אבל הרי הציבור יודע, הכל הודף, הכל יצא, שמענו, ראינו, הכל. זה לא שהציבור עכשיו מגיע ולא יודע על מה הוא בוחר. זה לא שהציבור... אני עונה לשאלה. זה לא שהציבור לא יודע על מה הוא מגיע לבחירות. הוא יודע, הוא יגיע והוא יבחר. אגב, אנחנו רואים לפי הסקרים שמבחינת הציבור בכל אופן יש דברים חשובים. אבל אם הטענה היא לא היה, כי לא בדיוק זוכר את הניסוח, אתם בוודאי זוכרים אותו, כן? אז למה לא להסכים? בסדר, שאם אני בטוח כל כך בדעתי... אני אגיד לך למה. זאת אומרת, אני רק שומע את היועץ המשפטי אומר, הנה, קיבלתי את חומר התביעה, אני מסכים עם גרסת התביעה, אני חושב שיש מקום לשימוע, בוא נשמע אותך. אבל לא נספיק לשמוע אותך עד הבחירות. כן. אלא רק אחרי. זה לא פייר, זה לא הוגן. כן, עוד משפט אחד על זה, ואנחנו הולכים מעלה. תראה, אני חושבת שמדובר באירוע מאוד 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 קיצוני, בחקירות מרובות, 3 שנים שזה נסחה בחדרי החקירות. לציבור מגיע לדעת הרבה יותר מאשר השאלה, האם יש פה בכלל משהו, מה שנקרא no case to answer, או שיש פה case to answer. זאת אומרת, האם יש פה בסיס אמיתי להגשת כתב אישום, או לא. לציבור מגיע לדעת, ונתניהו חייב להיות גם, זה, אתה יודע, חייב להפסיק לתקוף את מערכת המשפט בצורה כל כך אלימה ואגרסיבית. מי לדוגמה אלימה ואגרסיבית? של נתניהו מערכת המשפט. מה זאת אומרת? להלך אימים כנגד היועץ המשפטי לממשלה. באיזה אופן? אם, סליחה, בשבוע שעבר... שנתיים מפגינים מתחת לבית שלו, כולל נבחרי ציבור. תגיש תו אישום, אתה שפן, אתה היועץ המשפטי. זה לא להלך אימים. אבל פעם אחת אומרים תגיש. שנייה. מותר עדיין להפגין במדינה. אנחנו תכף מדברים על מפלגת העבודה. אני רוצה לשאול רגע את רפי. בואו נשאל את רפי. יש השפעה לציבור? תראי, נכון לכרגע, בחודשים האחרונים אנחנו ככה. עד לפני חודשיים או חודש וחצי, הליכוד היה מעל 30 מנדטים. במרבית הסקרים הוא נעו על הציר של בין 31, 33 גג. היום הליכוד נע בסביבות בין 28 ל-30. אפשר לשייך את זה להיבטים שונים? כן. אבל בוא נגיד שהתמיכה המסיבית שהייתה מעל ה-30 ירדה. לא, אפקט ההודעה שלנו ממש, אנחנו יודעים משהו? לא, לא כרגע, בוא, יש דברים שעוד נבדקים או ייבדקו לאורך זמן. נכון לכרגע הליכוד מצליח לשמור על כוחו. אחוז האנשים שהצביעו לליכוד בבחירות הקודמות, שטוען שהוא מצביע היום, הוא יותר גבוה מכמעט כל המפלגות האחרות, הוא עומד על בסביבות 70%. אבל הציבור מתייחס לעובדה שאם יוגש כתב אישום נגד ראש הממשלה, זה ישפיע? הוא יצביע בצורה אחרת? אני לא יודע, זה תדעי. מה האנשים עושים בכל רגע נתון, זה משתנה, אי אפשר לדעת. הדעות של האנשים הם, בנושא הזה סביר
שיהיה רוב, אם יעשו, עושים סקר שבו אנשים ברגע שיגיעו שהוא כתב כפוף לשימוע, יהיה רצון של קבוצה גדולה של אנשים שהוא יפרוש. אבל בעצם העובדה... מצד שני לא תהיה תחושה של רדיפה שדווקא תחזק את נתניהו. גם זה יכול לקרות. אנחנו לא יודעים. לא, האם המתקפות על שומרי הסף, למשל, משפיעות על ההחלטה שלך להצביע? זאת אומרת, או איך להצביע? הנקודה היא אחרת, הנקודה שכל אחד מסתכל על זה... זה כאן לאורך זמן, סביר להניח שזה... אבל הם בודקים לאורך זמן. אז אני אגיד, איילת, אני אומר, זה הולך כך. אתה יודע, מי שבא, זה הולך כל אחד בצד שלו. העניין הוא האמון של האנשים במערכת. אם אנשים לא מאמינים שאלה שהגישו את ההמלצות האלה, זה הוגש במה שנקרא בתום לב או בזווית שלהם, אומרים, הם נגדו. לעומת זאת, אלה שרוצים, בוא נגיד, להחליפו, ימצאו כל דבר כדי להגיד, בוא נחליף. זה משתנה. האם רואים את האפקט של המתקפות על שומרי הסף? טוב, עדיין, אני לא חושב שזה בהיקף כזה גדול. תכף נמשיך ונדבר קצת על סקרים ודברים מהסוג הזה. טוב, בוא נדבר קצת על מפלגת העבודה ברשותך, גברתי. האם אנחנו במשמרת? לא, אתה יכול להישאר, ואתה גם מוזמן להתערב, זה בסדר גמור. גם היא לא התערבה כשאתה דיברת על... לא, השתדלתי להתערב. לא, לא, זה בסדר, זה גם בסדר. תפקידכם כחברי כנסת. האם אנחנו במשמרת הזאת, ש... איך נקרא לזה? אני לא יודע. זהו, סוף העבודה. העידן הזה של מפלגת עבודה, כולנו גדלנו על מפלגת עבודה מסוימת. זהו, זה כבר לא פה. א', אני רוצה להאמין שלא. אני חושבת שחלק ממה שאני מנסה לעשות... כן, כן. אני חושבת שחלק ממה שאני מנסה לעשות זה אולי איזשהו קרב בלימה, שהוא מאוד מאוד קריטי בעיניי. אגב, השבוע נפטר עמוס עוז, ובין היתר אני גיליתי שלפני 10 שנים הוא אמר שמפלגת העבודה בתצורתה הזו סיימה את תפקידה. כן. ואני לפני... אני לאורך תקופה די ארוכה מדברת על השאלה האם... הפלטפורמה של מפלגת העבודה בתצורה הנוכחית, היא באמת התצורה שלא התנתקנו, למשל, האם התנתקנו או לא התנתקנו מהמרכז הפוליטי. צריך לזכור שמפלגת העבודה... התלכנו שמאלה מדי. זאת שאלה מאוד מאוד קשה, אני חושבת שהתשובה היא כן. זאת אומרת, בעיניי התשובה היא כן. התשובה היא בעיקר שאנחנו... סליחה? לא, יש פה שילוב בין גורמים, אוקיי? אבל אבי גבאי באמת מנסה לשנות את המרכז של המפלגה. אני חושבת שזה תהליך לא פשוט, זה תהליך שהתחיל הרבה לפני אבי גבאי, התהליך של התנתקות מהמרכז. ואני חושבת שאבי גבאי ניסה ומנסה, אבל אנחנו בעת הזאת... חייבים לראות איך אנחנו מחזירים את ציבור הבוחרים הרחב. ציבור הבוחרים הפוטנציאלי שלנו הוא די... ציבור הבוחרים הפוטנציאלי שלנו הוא די גדול. ולכן אני חושבת שזה מה שאנחנו כרגע מנסים לעשות. זה תהליך מאוד מאוד מורכב, מאוד קשה. אני חושבת שגם מה שאבי גבאי ניסה ומנסה לעשות הוא לא פשוט. אני אמרתי את זה הרבה פעמים. אבי גבאי יכול לעשות את מה שאת אומרת? אני חושבת שאנחנו חייבים בעת הזאת. תראו, אני טענתי לאורך כל התקופה האחרונה. שאנחנו צריכים להקים את ישראל אחת 2019, את מה שעשה אהוד ברק ב-1999. אמרתי ואומרת עדיין שמי שצריך להוביל את זה זה אבי גבאי. יש לו את הכישרון, את המיומנות, היכולות. כן, אבל אז הוביל את זה שר ביטחון לשעבר ורמטכ"ל לשעבר. כן, נכון. גם הפוליטיקה, תראו, זה גם היה בחירות ישירות לראשות הממשלה. יש פה עוד מיליון דברים שלא היו, עוד הרבה משתנים שלא היו שונים. אבל מה היה דומה? הפרגמנטציה, ההתפרקות לחתיכות של המרכז שמאל, פלוס אגב, ממש שם גם היה מרכז יותר ימין. כי היו דתיים, היה הרב עמיטל ודברים, וגשר, דוד לוי הצטרף. נוסיף לזה חלשות עצומה של הימין, אז נתניהו, אגב. נכון, לכן אני אומרת, הפוליטיקה לא הייתה זהה, אבל אני חושבת שהרעיון של הגוש, של ההתחברות, הוא הרעיון המשמעותי שעליו לציפי לבני ויצחק הרצוג התחברו בשנת 2014, אני חושבת שזה היה דבר גדול וענק. אז את חושבת שהמהלך שאבי גבאי עשה לקוי? אני חושבת שהדרך הייתה לא נכונה, הוא יכול היה להיפרד מציפי לבני, אני חושבת שהיה צריך לעשות את זה בצורה מאוד מאוד שונה. לטעמי, כן, לטעמי פוליטית זה היה לא נכון. מי צריך להתחבר למי, לדעתך? תראה, יש הרבה גורמים שיכולים להתחבר במערכת הפוליטית, שוב, אני מדברת על המרכז שמאל. אגב, בימים אידילים, אני מקווה שעוד מערכת בחירות אחת או שתיים, אפשר יהיה גם לחזור למשך תקופה מסוימת, אולי אפילו לממשלת אחדות, כי אני חושבת שיש פה דברים שאפשר לעשות רק בממשלות אחדות. לא אתה מגיע שאני שומע פעם ראשונה? אבל זה לא, אבל זה תהליך, זה לא במערכת הבחירות הקרובה, וזה לא כשנתניהו... וזה לא כשנתניהו, לא, וזה לא כשנתניהו עומד ברשות, וזה לא כשנתניהו עומד ברשות הליכוד. אני לא בטוחה שהליכוד בכל תצורה שלו לא היה אומר את אותו דבר, כי יש הרבה דברים שאפשר לעשות רק בממשלות, עם ערכים דמוקרטיים, ליברליים, שפעם הליכוד נהג להחזיק בהם גם, לא רק אנחנו.
לך שלפני שנתיים כמעט נכנס המחנה הציוני כולו לממשלת אחדות, תחת נתניהו. זה לא ממשלת, זה לא היה ממשלת אחדות, זה היה להיכנס כרכים בתוך הממשלה. אגב, זה היה ברמה שכבר ידעו מי איזה שר. לא, לא, אבל זה לא היה. בגלל שזו לא הייתה ממשלת אחדות, הייתה התנגדות מאוד מאוד גדולה במחנה הציוני. אני אומרת... אבל את אומרת בכל מקרה שהעבודה היא לא מספיק חזקה. את אומרת, אנחנו יכולים להיות כוח רציני רק אם נתאחד. לא, קודם כל אני חושבת שהעובדה שאנחנו התאחדנו ב-2014 העצימה את כל תפיסת העולם הערכית שאנחנו חוזים בה. גם מדינית, גם כלכלית חברתית, ובעיקר שמירה על שלטון החוק ודמוקרטיה. ואני אומרת לכם שזה... אני רוצה לשמוע רגע את ההתארתו של... אני אומרת שמשם, רק מסיימת, משם באה העוצמה שלנו, ואני חושבת שהעוצמה הזאת יכולה ואמורה לחזור. יש גל אחור מאוד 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 שתקף את המערכת הפוליטית בשנים האחרונות, אם רוצים להתעלם או לא רוצים להתעלם. אני בכל זאת שלא להתעלם. אבי גבאי וכל מה שמתרחש סביבו, מטריד אותך בצורה כזאת או אחרת? קודם כל, אני חושב שהמעשה שעשה אבי גבאי, ואין לי הרבה מילים טובות להגיד על ציפי לבני, שיהיה ברור, אני אומר מילים קשות, אני חושב שהיא עקרב פוליטי, אני חושב שהיא חתרנית בלתי נלעת, אבל האופן שבו זה נעשה... איך אתה עקרב פוליטי? עקרב פוליטי שעוקץ את מי שמעביר אותו את הנהר, כמו שהיא עקצה את אבי גבאי, שנתן לה את יושב ראש האופוזיציה, אחרי שהיא שמה את האגו בצד ואמרה שאם לא ייתנו לה יושב ראש האופוזיציה, היא מפרקת את המחנה הציוני, אבל נשים גם את זה בצד כרגע. אבל האופן שבו זה נעשה, זה היה קטן, זה היה משפיל, אפשר לומר אפילו... חשומה. אבל אולי הוא הצליח במהלך הזה. לא, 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 לא. אפשר להיפרד, וצריך כנראה היה להיפרד מבחינתם, לא באופן שבו זה... אבל אולי הוא עשה מהלך שבעצם הציב אותו לפרק זמן מסוים, בראש, הוא דובר, הוא עליו, שמור אותו, המהלך אישהו. המהלך היה הכרחי בעיניי וחיוני ומאה אחוז. אבל האופן שבו זה נעשה, הלבנת הפנים הזו לעיני המצלמות, למה זה היה נחוץ? למה זה היה נחוץ? עכשיו, אני רוצה לתת עצה, ואני רוצה להגיד, הילד בעיניי, ואני מקווה שאני לא הורס לך, היא נציגה נאמנה, נאמנה של תנועת העבודה המסורתית, ההיסטורית, עם הערכים הנכונים, עם אידיאולוגיה, והיא חריגה על רקע מה שאני הולך להגיד עכשיו. כן. והיא חריגה, היא לא עונה על הקריטריון הזה. מחנה שעשו כמעט מבוקר עד לילה, בלומר בי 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 בי. זה מה שאתם רוצים להביא לציבור, זה לא מספיק. לא, אני חושבת שגבי... תציגו השקפת עולם, אידיאולוגיה. מתי התווכחנו פעם אחרונה? מתי פעם אחרונה התווכחנו על הנושא המדיני? על הנושאים הביטחוניים, על הנושאים הכלכליים. מתי? כל היום מבוקר עד לילה, בי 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 בי. זה לא מספיק את הגבי. לא, אבי גבי לא מתנהג ככה. בואו נשאל את רפי. רפי, מה אתה אומר על המהלך של אבי גבי? השפיע עליו? תראי, בוא נגיד כך. אבי גבי, אני אשים את זה רגע בצד, רוצה להראות לכם תהליך. כן. טיפה להסביר תהליך. מ-2015 אנחנו יודעים לתופעה כזאת. מאיזשהו רגע מסוים, המחנה הציוני איבד קשר עם מסביעיו. בסדר? לפחות כל העלייה של יאיר לפיד לאורך השנתיים האחרונות היה שבערך כ-7-8 מנדטים ממפלגת העבודה עברו ליאיר לפיד. זה היה הדבר הכי גדול שקרה בתופעה בישראל, מעבר לתופעה אחרת שהציבור הלך ימינה. אני רוצה להסביר גם את זה. כך שהאכזבה הזאת הביאה לסופו של דבר לכך שאבי גבאי בצורה כזו או אחרת בא, נפל שם כמו איזה, פתאום איזה מין משהו חדש, ולקח את מפלגת העבודה. לרגע אחד הוא קיבל קצת יותר מנדטים, ואז הם ירדו ל-13-14 מנדטים, 12-14 מנדטים, מה שנשארו לאורך זמן. כן. לאורך זמן... עד החודשים האחרונים, וזה המשיך לרדת. כן, וזה עכשיו גם... עכשיו, הסיפור הזה של היפרדות... לא, תוסיף עכשיו למשוואה את גנץ. עכשיו, מה קורה? בדיוק מה קורה? פתאום, אז ההצבעה של האנשים היא באה מאכזבה. כן. האכזבה של האנשים, יש גוש גדול של אנשים שהתאכזב, ודרך אגב, גם העלייה של אורלי לוי. כן. כל התופעה הזו, שבערך 20 מנדטים של אנשים שעברו מצד אחד צד שני, הרי בחירות זה מעברי קולות. נכון. הם נובעים מאכזבה של האנשים... מי זה הקהל של גנץ? הקהל של גנץ הוא בסופו של דבר קהל מאוד דומה, מאוד דומה. זה מאוכזבי העבודה? במרבית המקרים זה אנשים בתוך ה-12-14 שמקבל בערך 8 סדר גודל. זה אנשים שהצביעו למפלגת העבודה. עוד יש איזה 2-3 מתוך המרכז הזה שרץ, בתוך המרכז הזה של יאיר לפיד, קצת מכולנו. אלה האלמנטים האלה, קצת מהשמאל, הוא מיוחד. אבל כאילו, איפה שבו, הוא לא אומר כלום. הוא מביא, רגע, תנו לי עוד משפט, אני לא סיימתי, רגע, אתם חכים למשפט הבא. כבוד המעברים שהייתה עד היום, של אנשים שעברו מגוש לגוש, היא קטנה. הוא לוקח קצת בשוליים מהליכוד, לא הרבה, מעט. אולי חצי מנדט, גג מנדט ביום טוב, בסדר? זה לא שם.
באלמנט הזה זה לא נמצא שם. כך שבסופו של דבר העלייה של גנץ, אם תיקח בבחירות הקודמות מה קרה, הרי המחנה הציוני 24, יאיר, 11 זה 35, עוד 5 מנדטים, זה 40 מנדטים, הקבוצה הבסיסית הזאת. כל מה שאתה קורא כרגע, אם תיקח את כל הסקרים, תסתכל על הקבוצה הזאת, היא נשארת פלוס מינוס, אותו דבר. זה כמו שהליכוד וישראל ביתנו יהיו 45 מנדטים. לא, לא, בסדר, אז אני אומר, לא, בגוש, בגוש הבסיסי לא משתנה. אבל תגיד, זה משהו שאפשר להסתמך עליו, הסקרים שיש עכשיו, כי הרי גנץ אנחנו אפילו לא יודעים עם מי הוא הולך, אנחנו לא יודעים מה הוא אומר, יכול להיות שהכל ישתנה. דינמיקה 90 יום מהיום, גם את לא יודעת איפה תהיה עוד 90 יום, גם אני לא יודע. אנחנו לא יודעים דינמיקה. אתה יודע לתאר מצב שקורה. התהליך הזה, בסופו של דבר, אבי גבאי עשה דבר אחד, הוא מנסה לעשות דבר אחד. אתה יודע, יש משפט באנגלית, How low can you get lower? בסדר? אוקיי? אז אני אומר ככה, אתה מנסה רגע לעצור את השיפוע, הרי כל העניין זה שיפועים. והוא אומר כרגע, אני מנסה לעצור. לא חלוקים כולם שכנראה הסיפור הזה בינו ובינה, או המחנה הציוני וכל החיבור הזה, זה היה צריך לקרות כנראה יותר מוקדם, אבל זה לא קרה. אז הוא עשה צעד. הפיצול, כזה או אחר, בין התהלות, הוא מנסה הוא מנסה לעשות צעד מסוים איקס. אני יכול להגיד לך רק ככה, אני מתעסק בדבר הזה 38 שנה, אני לא טועה, משהו כזה. במספר הזה שמפלגת העבודה מקבלת. כן. של 5-6 אחוז, נדבר על אחוזים, מנדטים זה עובר ל-8 פלוס מינוס, זה המספר הכי נמוך שאני אי פעם ראינו. נכון. אין מספרים כאלה. כן. בתולדות עם ישראל, מה שנקרא, מ-1980 או לפני זה, אין דברים כאלה. כן. כשמתעסק בזה, אין מספר כזה. זה נובע מכך שאחוז הנאמנות, מה זאת אומרת? המעבר, רק בערך 20-25 אחוז מהאנשים שהצביעו להם. בפעם הקודמת נשארים להם היום. אוקיי. זה הסיפור בגדול. עכשיו, האם גנץ כן או לא יעלה, ירד? אין לי מושג בדילמיקה. הדברים האלה יקרו, או התהליך יכול לקרות. עכשיו, התמונה שמצטיירת כרגע היא יותר מורכבת. לא, אבל אנחנו צריכים... מה יהיה בשבוע הבא? מה? לא, אני רוצה להגיד לך משפט אחד לגבי הימין. How low can you get? לא, לא בזה. אבל אני אגיד משהו אחד לגבי הימין. לגבי... רואים בסקרים לפעמים כל מיני מספרים שונים. תראה, צריך להביא נקודה אחת במרכזית. משפט אחד, כן. כן. כל למשל הבית היהודי, כל המספרים האלה של 3-4 מנדטים או עוברים, לא עוברים. קשה נורא לאמוד את זה בתופעה אחת. אתה צריך לראות את התהליך שיקרה. אני חושב שהבית היהודי יש לו סיכוי יותר, יש לו בסיס. יש בארץ 150-200 אלף אנשים שהצביעו למפד"ל. אתה יודע, אני אתן משפט אחרון, ב-81, זה פרויקט גדול, נכון. כבר נהיה חמישה. משפט אחרון. שיקום שכונות. יש לנו פרויקט לבדוק מה האחוז הכי נמוך שהמפד"ל יכולים להגיע. אתה יודע מה הייתה התשובה? נו. כמה עובדים יש בבנק מזרחי. זה היה אז, אוקיי? היום זה עולם אחר. היום זה כבר לא. אז התהליך יקרה, והדינמיקה שתקרה יכולה ללכת להמון כיוונים. נחכה ונראה. זהו, בהצלחה לשניכם. תודה, שיהיו מאוד טובות. תקופות לא קלות. כן, כן, כן. הליכוד. בהצלחה רבה. גם לאחרונה, בסדר. תודה רבה. טוב, עכשיו...